ליטל, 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 רגע. בועז. חג שמח. מה אתה עושה כאן, בועז? אמנם את רגילה לראות אותי יחד איתך במדשאות הבית הלבן. נכון, נכון. הסכמי שלום של ישראל, שזה בכלל תקופה מדהימה. אבל אסור לנו לשכוח, אסור לנו לרגע לשכוח, והכנתי לך הפתעה. ללא חיילי צהל היקרים, כוחותינו היקרים, לא היינו כאן. שליחי הקדוש ברוך הוא, והם שומרים עלינו ביבשה, באוויר ובים, כל הזמן מסביב לשעון. וחיילי צהל, איך לא? מה נעשה בלעדיהם? אז לכם חיילי צהל היקרים, אנחנו מקדישים גם את הערב הזה. הוקרה לכם, תודה לכם, מחבקים אתכם, כל עם ישראל, כל הישראלים, גם ברחבי העולם. תודה רבה, אין עליכם כוחותינו היקרים. אנחנו הצהרים שלוקנים, מאחלים חג שמח לכל עם ישראל. חג שמח! אנחנו לוחמי גדוד דרקון, חטיבה 215, רוצים לאחל חג שמח לאמא שלי. אח שלי. סבתא שלי. אחותי. אמא שלי. חג שמח! חג שמח מפלוגת שקד מרץ 20 גבעתי. אנחנו רוצים לאחל חג שמח, מועדים לב שמחה לכל עם ישראל. היי כאן בתל הודיה יוסוף ודני מפלוגת מצדה, מאחלים בריאות וחג שמח לכל אזרחי ישראל ממוצב יקיר. אהלן, אנחנו רפואה חתמה רפריים. מאחלים לכם חג שמח, שבת שלום ועד בריאות. משברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב הוא יברך את חיילי צבא את חיילי צבא הגנה לישראל הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל העומדים על משמר ארצנו והרי אלוהינו מן הלבנון ועד מדבר מצרים ומן הים הגדול עד לבוא הערבה ביבשה הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם ידבר שונאינו תחתיהם ויעדרם בחתר ישועה ובעטרת הניצחון ויקוים בהם הכתוב כי יד אדוני אלוהינו להילחם עם אויביכם
אמן, אמן. תודה רבה לחזן הצבאי הראשי שי אברמסון, ותודה רבה למקהלת הרבנות הצבאית בניצוחו של אופיר סובול.